בכיתה ט' הייתי מאוהבת במישהו שלא שם עליי. ובערך באמצע שנה התחלנו לעבוד על המופע סוף שנה. בכפר סבא החטיבה והתיכון זה בנפרד. עכשיו הביאו מורה לריקוד במיוחד שתלמד אותנו את הריקודי זוגות. הושיבו כזה את כולנו, ואז היא אמרה, אוקיי, עכשיו תתחלקו לזוגות בן ובת. אז זה היה הקטע כמובן שכל הבנים מציעים לבנות. עכשיו אני ישבתי ולא האמנתי, אבל ממש קיוויתי שהוא יציע לי. ואני יושבת ומחכה. כל הבנים ניגשים לבנות, והוא לא ניגש אליי. עכשיו לא רק שהוא לא ניגש אליי, אף אחד לא ניגש אליי. לכולן, ליטרלי לכולן היה בן זוג. ואז המורה הזאתי, שהביאו במיוחד שתלמד אותנו את הריקודי זוג, היא אמרה, אוקיי, כל מי שאין לו זוג שיקום וילך. אומרת לכם, זה היה הרגע הכי משפיל בחיי. כולם ישבו עם הפנים ליציאה, אני קמתי והלכתי, בזמן שכולם מסתכלים עליי ככה. ועם המזל שלי, כל האוטובוסים באותו יום התבטלו. אני הלכתי לבד ברגל הביתה 40 דקות. אני אומר לכם, אני לא ראיתי את הדרך ברוב שהעיניים שלי מפוצצות בדמעות. גם זה שאני מאוהבת בו, הציע למישהי אחרת. גם אף אחד לא הציע לי, וגם כולם הסתכלו עליי יוצאת משם ככה. הגעתי הביתה, סגרתי את הדלת ובכיתי עד שנרדמתי. עכשיו שימו לב, חברה הכי טובה שלי ישבה ליד הילד הזה שאני הייתי מאוהבת. למחרת הוא אומר לה, איזה מוזר שאף אחד לא הציע לעמית. היא אמרה לו, למה? ואז הוא אמר לה, כנראה שכולם פחדו לשאול כי היא ממש יפה. וואט? אז שהיא סיפרה לי את זה, היא אמרה לי, בטח הוא דיבר על עצמו. אני והילד הזה היום 9 שנים ביחד.